פרשן הפוליטי-מדיני שלנו, יעקב ברדוגו, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, מועדים לשמחה, עידו. ברדוגו, כל העולם המערבי כולו מברך על חיסולו של רב המרצחים סינואר, אבל אצלנו נקודתית השאלה היא, האם החיסול הזה משנה את פניה של המלחמה? לאן בעצם אנחנו ממשיכים מכאן? מברכים, אתה יודע, עם אף עקום מברכים, אני, איך אומרים, חלק גדול מהברכות האלה מסתכל בתימהון על הצביעות שלהם. תראה, אני קראתי עד לפני כמה דקות בהתכוננות לשידור את עיתוני הבוקר בארץ, ואני פשוט נדהם מעוצם התקלה שכאילו קרתה. כולם כמובן מברכים על חיסולו של סנואר, אבל שוב, תוהים, הפרשנים הישראלים, אין אסטרטגיה, לאן הולכים? האנשים ששבועיים אחרי המלחמה, נגיד נחום ברנע אמר, צריך לסגור את המלחמה, ואני קורא הבוקר עוד פעם אצל ברגמן, כל הזמן אומרים לי, אני משבח אותם, לא, אנחנו דרכם למדים את הלך הרוח, הם ממש מעקמים את האף, רגע, מה קרה פה? לאיפה זה הולך? הם לא מסוגלים לייצר, את זה, לייצר איזושהי מציאות שבעצם בעצם איתה אפשר לעבוד, נהפוך הוא. בבוקר הזה אני רוצה להגיד לך, כמובן דיברו באולפן, זה לא היה דבר מקרי, ההחלטות שהתקבלו על ידי קבינט המלחמה, על ידי הקבינט המדיני-ביטחוני בראשות בנימין נתניהו, היא בעצם השינוי הגדול. חוסר המקריות זה בגלל ששלטנו בשטח, חוסר המקריות זה בגלל שהיינו שם, לא שמענו לקמלה האריס, נתניהו לא שמע לקמלה האריס ולא שמע לביידן, ואנחנו נמצאים במלחמת קיום, ומפה צריך לדעת לאיפה אנחנו הולכים קדימה. יש אירועים משנה מציאות בחודש וחצי האחרונים במזרח התיכון שיכתבו עליהם מאות ואם לא אלפי ספרים ומאמרים. השינויי מציאות האלה מהחיסול של הנייה ומוחמד דף ועבור בנסראללה שהוא שינוי מציאותי, מציאות ענק, ואתמול החיסול של סנואר, הם בעצם מובילים לכך שישראל צריכה לייצר את שינוי המציאות הזה גם במקומות נוספים, בדמשק, גם בעיראק, אבל בעיקר באיראן. ובעצם אנחנו גם מבינים שהחיסול הזה של הראשים, של ראשי הטרור, גם יוביל אולי ליצירת מצב אחר, גם בטהרן ואיראן, זה בעצם הסיפור הגדול של מדינת ישראל. מדינת ישראל לא מתעסקת כרגע, לפי הבנה שלי, הקבינט המדיני-ביטחוני, בעסקאות שעבר זמנם, שגנץ ואיזנקוט, ושגלנט עצמו, שר הביטחון של מדינת ישראל, להזכירכם, ביקש לפני חודש וחצי לעשות סמינר על פילדלפי, על ציר פילדלפי, לעשות סמינר, ביקש לא לצאת משם. מערכת הביטחון הישראלית חיה באותו מקום, וכשאני אומר בבוקר הזה, אז צריך לעשות שינוי מחשבה בכלל בכל המקב המערכתי, וטוב שאם ראש הממשלה יחליף כבר בימים הקרובים את האנשים שכבר ראיתי אותם מדליפים הבוקר לעיתוני הבוקר, את צוות המסע ומתן לעסקת החטופים, בעיקר את שי ניצן ואת רונן בר, להחליף אותם, כי צריך לחשוב אחרת, צריך לחשוב לא בקופסאות, פתאום עוד פעם הפסקת מלחמה, על מה הפסקת מלחמה כרגע בעזה? מה, זאת אומרת, על מה מדברים פה? צריכה להיות עסקת חטופים, צריך להביא את החטופים או בכוח או בעסקה, צריך להביא אותם ביצירת מצב חדש, לא באיזה מצב שוב של קנייה. ואני רואה הבוקר כבר את טביעות האצבע של הגורמים האלה בתוך כל המערכות התקשורתיות, ושוב פעם, אין אחד, כל הישראל זיווים והנועם טיבונים והטיבונים למיניהם והפרשנים שיושבים באולפנים והאברמוביצ'ים וכל אלה שגו ב-180 מעלות, אין אחד שיכול שם, אנחנו ברנעים האלה, אין אחד שיכול לבוא ולהגיד, אנחנו אמרנו משהו וטעינו או הצדקנו אותו, או כל הדוברים הצבאיים. ראיתי אתמול את אחד הכתבים הצבאיים בטוויטר אומר, הצבא לחץ להיכנס לפילדלפי. אנחנו עם מטומטם, אנחנו עם שלא יודע. ראיתי את רועי שרון אתמול בתאגיד השידור מדבר דברים שבכלל הוא לא התכוון אליהם לפני חודש וחצי. צריך לנקוב בשמות, אומרים לי למה אתה נוקב בשמות. חברים, האנשים האלה גרמו לכך שישראל במשך כמעט חצי שנה הייתה בקטטה, ואתמול שר הביטחון לוקח מסוק,
בניגוד לדעת הרמטכ"ל ורונן בר, לוקח מסוק, הם מתווכחים איתו, אני מספר לכם את זה פה, סיפרתי אתמול את זה בקטנה באולפן, לוקח מסוק, מגיע כדי לקבל איזה תמונת ניצחון כזו או אחרת. אנשים האלה, לפני חודש רצית סמינר, לפני חודש אמרת שזה, אמרת בישיבת הקבינט שדם הנרצחים יכול, של החטופים יכול להיות על ידי המערכות האחרות, זאת אומרת, דיברת במילים קשות מאוד. תראה, הסוגיה הזו, אנחנו היום בסוג של התרוממות רוח עם חיסולו של סנואר, אבל אנחנו במציאות מאוד מאוד משתנה עכשיו במזרח התיכון, וצריך לנווט אותה, ואני חושב שעכשיו בלינקן בא לארץ. למה בלינקן בא לארץ? אנחנו רוצים באמת לשמוע מה האמריקאים רוצים לעשות באיראן, אבל מה האמריקאים רוצים לעשות, איזה כוח יש להם היום על הקטרים. הקטרים אויבי ישראל הגדולים ביותר, לא פחות מאיראן. הם יכולים לתווך את המציאות, כן. הם יכולים לתווך את המערכות בעזה. אנחנו באירוע הרבה יותר גדול, וטוב שלא מקשיבים לכל החבורה הזו שהבוקר התברר כמה היא שקטה ב-180 מעלות מהדברים שלהם. כן. מכאן ברדוברי, אני רוצה לדבר איתך באופן ספציפי על נושא החטופים. אז באופן אוטומטי, מיד לאחר חיסולו של סינואר, ליבם של כולנו מיד מגיע לחטופים, שמו נקשר באופן הדוק עם החטופים, שהוא מקיף את עצמו בחטופים, שהוא דואג רק לעצמו בכל מה שהתנהל כמין מסע ומתן כזה או אחר בעניינם של החטופים. עכשיו לאחר חיסולו, אנחנו רואים את תורי הפרשנות בעיתוני הבוקר שמדברים על עסקה עכשיו, לא ברור עם מי העסקה, מי מנהל אותה ומה צריך להיות המסע ומתן. נתניהו מדבר אתמול בהצהרה שלו על פנייה ישירה לעזתים, למחזיקי חטופים ישראלים. השאלה היא, מה לדעתך נכון לעשות בנקודת הזמן הזו בעניין החטופים? ראשית, קודם כל, מישהו צריך לתת הסבר, ואני מקווה שרונן בר, ראש השבק וראשי אגף המודיעין ייתנו הסבר על השגיאה שלהם. משך תקופה ארוכה הם הסבירו לנו מציאות לגבי סנואר, אנחנו יודעים איפה הוא מוקף בחטופים, וכנראה המציאות שהייתה אולי בתחילת המלחמה לא קשורה לפה. איך אומרים, מישהו בשבק בעיקר ובגף המודיעין חייב לתת את ההסבר לכך, כי זה גם חלק מהעניין. זאת אומרת, אנחנו היינו מצפים היום שלמודיעין הישראלי תהיה איזושהי נקודת אחיזה. זה חלק גדול מהכישלון של השבעה באוקטובר על מקום המצאם של החטופים. אני לא רואה בשום קונסטלציה עסקה עם גורם שלטוני בחמאס. אתה רואה היום את אחיו של סנואר או את חלד משה. בדיוק, אני לא רואה גורם שלטוני בחמאס קודם כל, כך שבטח שאני לא יכול לראות איזושהי עסקה. אבל הם רואים, זאת אומרת, כל כותבי העיתונים וכל הבלינקנים שוב פעם מכניסים אותנו לאיזה קלחת מאוד גדולה. ישראל צריכה בעיניי לסמוך על עצמה. צריך, כמו שאמרתי, את רונן בר ואת ניצן אלון לשחרר עוד היום, להגיד להם תודה. אנחנו נמשיך מכאן בכל מה שקשור לעסקת החטופים. צריכה להיות יצירתיות אחרת לגמרי. התחילה אתמול, נתניהו נתן אתמול קריאה לפלסטינים שמחזיקים, או לפלסטינים שיודעים, וצריך להפוך את זה למשהו יותר אופרטיבי, עם כסף, עם תוכנית שיקום לאותה משפחות, עם אפשרות להציל גם את עצמם וגם עוד חלק ממשפחתם, חיים תמורת חיים, חיים תמורת אפילו גופות, אפילו כסף. צריכים להיות יצירתיים. עוד פעם, אם שהקטרים יעלו וירדו, ושרונן בר וניצן אלון יצטרכו ללכת לפתוח סעודות ולזכור סעודות במצרים, זה לא במשחק. צריך להביא יצירתיות אחרת, צריך להביא משחק אחר. אני לא יכול להגיד לך בבוקר הזה מה צריך להיות. אתמול נתניהו התחיל במסיבת העיתונאים ראש הממשלה באיזה שלב ראשון, אלה השלבים שהם צריכים להיות, אבל צריך גם להגיד באופן הכי ברור, רגליים על הקרקע, מגפיים, כמו שאומרים האמריקאים, מגפיים על הקרקע, הם שיביאו לנו את היכולת או בעסקה או בכוח צבאי להחזיר את החטופים. צריך להמשיך מכאן ולא להוריד את העיניים מהכדור, והכדור הוא במקום מאוד מאוד מרכזי, עידו.
לחלוטין. קודם כל, בהמשך הלחימה המאוד מאוד קשה שלנו, קיומית בלבנון, וכל מה שאנחנו מכירים שם, שוב פעם, אותם אנשים ביקשו גם לעצור את הלחימה בלבנון, ועיניים על ראש התמנון באיראן, בטהרן. ידעו גם האנשים שם שגורלו של נסראללה וסנואר יכול להיות גם גורלם של אנשים בטהרן. זה צריך להיות ברור היום בכל המזרח התיכון. אף אחד לא יודע על מנעד ההחלטות שנתניהו אמור לקבל יחד עם קבינט המדיני-ביטחוני על מה שצריך להיות המתקפה שלנו על איראן, אבל המנעד הולך מסמלי השלטון ועד הגרעין, עבור בתוכניות הנפט והגז. למה אנחנו צריכים לייצר מציאות כדי לשמור על, עם כל הכבוד, על הסעודים והאמירטים ותוכנית הבחירות בארצות הברית? למה? כן. אנחנו נמצאים במלחמת קיום, ראינו את הצביעות של העולם, וצריך להגיד בבוקר הזה, אני הזכרתי את המילה סעודיה, ברשותך עוד מילה אחת, עידו בעניין, כן. הטלפונים אתמול הסעודים תרתרו שעות רבות, הם מבינים שמציאות חדשה, הם מבינים שישראל החזירה לעצמה במידה כמעט מושלמת, חסר לנו עוד את האירוע האיראני, את כוח ההרתעה. ישראל מתפקדת למרות, נתניהו מתפקד, למרות מערכת הבחירות בארצות הברית, למרות הלחצים הגדולים בתמרון מזהיר, הם מבינים את כוח העוצמה של ישראל היום, והם מתחילים לייצר את אותה מציאות של רצון להיכנס לנורמליזציה. אני חושב שאם דיברת על עסקת החטופים, המתווכת המרכזית שיכולה לשחק פה זה ארצות הברית, שהיא תביא איתה אולי סעודים, אמירטים, כוח חדש בתוך האזור הזה, אם הם רוצים מה שנקרא לשלוט, כן. אזרחית, בוודאי לא ביטחונית, ואת זה צריך לשים על השולחן. בהחלט נקודה מעניינת. יעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי-מדיני, תודה רבה לך על הדברים, ומועדים לשמחה. תודה רבה. תודה.